טוב, הגיע הזמן להגיד שלום. אתה יודע שאתה עוד יכול להתחרט. נראה לך. למה לא? זה משהו שאני חייב לעשות. אתה לא חייב שום דבר, דידי. מיכל, אני חייב לעשות את זה בשביל המדינה. אני הנסיך שלהם. וחוץ מזה, אני גם יורש העצר. כן, אבל תקשיב. די, מיכל. טוב, בסדר. אני לא יודעת מה איתך, אבל אני אתגעגע. גם אני אתגעגע אלייך. בסיטואציה אחרת אנחנו... טוב, לא חשוב. ביי. ביי. אתה הולך לפנימיה צבאית. הערב מיד אחרינו, הגמר הגדול של התוכנית פנטהאוז. האם סגב הגבן ידיח את דן הגמד ויאבד עכשיו את החסינות? האם מורטל השיננית הדתייה תצטרך להחליט סוף סוף על מי הולכת להגן? יישארו איתנו. וואי וואי. איזה סרטים יהיו. אבשלום באמת. מלא אין, אבל גם אתה... למי את עושה שצ? אישי, זה הגמר הערב, אתה לא רוצה לראות, אל תראה, אבל אל תפריע. או במילים אחרות? דידי, מה אתה עושה כאן? אישי, אתה מפריע! הבן שלך פה! דידי! מה זה, מה קרה? אתה לא אמור להיות בפנימיה? אמור. לא היית צריך לחזור רק עוד שבוע? מה קרה? העיפו אותי. נו? מה נו? מה את רוצה שאני אגיד לך? אני רוצה לדעת למה העיפו אותך מהפנימיה. העיפו אותי, מה זה משנה למה? זה מאוד משנה למה. נו, אבא, כאילו לא דיברת איתם כבר ושמעת הכל. לא, תתפלא שלא. נו, באמת. אפילו לא התעניינתי, אתה יודע מה? מלכי, כמו שדרשת, ביררתי למה העיפו את דידי מהפנימיה. למה? הם אומרים שלהשתתף בפנימיה הצבאית של האיחוד האירופאי זוהי זכות ולא חובה. ו? זהו. מה זהו? זה מה שהם אמרו? אתה מוכן לספר מה קרה שם באמת? אין מה לספר. אמרתי שעשיתי משהו שלא באמת עשית. מה סיפרת שעשית? ואם לא עשית, למה עשית? למה אמרת שעשית משהו שלא עשית? רציתי לעזור ליואנה. יואנה? לפי השם אני משער שהיא לא יהודיה, רחמנא ליצלן. תרגעו שניכם, זאת מישהי שהייתה שם. You have to help me. I was so hungry, so I took the apples from the kitchen without permission, and now they're after me. Who is after you? They're searching the apples in everyone's back to see who the thief is. Where is the apples? Empty our bags, please. זהו. הכל בגלל האפלס. דידי, אני גאה בך. מה, אתה לא כועס עליי? מה פתאום? איך כועס? גילית בגרות ואומץ, עזרת לחברה במצוקה. אתה גיבור. אתה רוצה שנגיש ערער על הידך? לא. ברור שלא אצולה או לא אצולה, מבחינתי שילכו לחפש הפנימיה הזאת. הייתי בטוח שחשוב לך ולאמא שאני אהיה שם. חשוב. הזמינו אותך בתור נסיך ישראל, אבל אם הם מתעסקים בקהל אפלס, מצידי שישמרו את כל התוארים והסיכות והפלצנות שלהם, אתה מקבל חינוך הרבה יותר טוב פה בישראל. תודה על התמיכה, אבא. אני חושב שצריך לפרסם את זה או להגיש ערער. לא, אין צורך. מה קרה בארמון השבוע? משהו מיוחד? לא, שום דבר. שיר הייתה שיר, אבשי היה אבשי, אמא שלך הייתה... ומיכאל, הוא קופץ מחופשה בגללך. הוא היה ברמות. הוא היה יכול לרמות גם פה, זה בסדר. פשוטכם, הייתי רוצה לסיים את חופשתי כמו שצריך. מה אתה עשית השבוע? האמת שיצא לי קצת ליהנות מעבודת כפיים השבוע. אבא, מה עשית? שלום צי, את זוכרת שאמרת לך שהמראה פה עקומה? כן, אני יודעת, אני כבר 3 ימים מתקשרת למיכאל, לא עונה לי. תעזבי את מיכאל, הוא נסע לרמות. שי, תעשה לי טובה, אתה אל תיגע בזה. סליחה, זה שאני מלך, לא אומר ששכחתי איך תוקעים מסמר בקיר. גם לפני שהיית מלך, לא ידעת לתקוע מסמרים בקיר. בסדר, בסדר, טוב, בסדר. את יודעת שמצאתי את הארגז הישן, זה שהיה בנווה צהל, בבוידן, עם המקדחה הפנאומטית החדשה.
תקשיב לי טוב, אישה, אני יודעת שרק צרות יצאו מזה. אז בכלל למישהו עוד עלול להיפגע. אם יש משהו שיכול להיערך, פתיד. טוב? בקיצור, מלא מלא דרמות. באמת. בן, אני מאוד גאה בך. מאוד מאוד גאה בך. חזרת. היי, מיכל. געגעת אליי? לא היית אמור להישאר שם שבועיים? הייתי, אבל... אז איך השבועיים הפכו לשבוע? העיפו אותך? מה כבר שמעת? לא, אני לא שמעתי כלום. בסך הכל אמרו לי שהחופשה של שבועיים, שקיבלתי בזכות זה שיצאת למחנה הצולה שלך בשוויץ, התקצרה ואני חייבת לחזור. טוב, לפחות היה לך שבוע. זה גם משהו. כן. אז מה קרה? לא קרה כלום, העיפו אותי. למה? מה עשית? מיכל, תקשיבי, אל תבין אותי, לא נכון, לא בא לי לדבר על זה, טוב? לא בא לי להתפרטט. להתפרטט. להיכנס לפרטים הקטנים. הוא אמר, היא אמרה. אוקיי, בסדר גמור. אבל חשבתי שתדע רק, דידי, שאני פה. עכשיו לא כשומרת הראש שלך, כחברה שאכפת לה ממך. אם אתה רוצה לדבר, אני כאן מאחורי הקיר. טוב, אל תלכי, נו, אני אספר לך. אני פשוט לא רוצה לעשות מזה עניין כזה גדול. Someone else wants to be the commander? We're here all day. I don't think we can solve this problem. The test was designed to always fail us. You're right. I know how to solve this problem. Oh, do you now? Yeah. ואז שהמחשב נדלק מחדש, הוא שאל האם להתחיל מהמקום שבו הפסקנו. System start. Here, problem solved. כמובן שלחצתי לו, ושלום על שוויץ. וזהו. בגלל זה העיפו אותך. כן, הם אמרו שהדרך שלי זאת לא דרך, זה קיצור דרך, ושזה לא יביא אותי לשום דבר בחיים. איזה קשקוש. הם אמרו שזה מאוד ישראלי טיפוסי. לא, עכשיו אתה בכלל מעצבן אותי. אם אני הייתי המדריכה שלך, לא רק שלא הייתי מעיפה אותך, גם היית מקבל ממני צלש. צלש על מה? על יצירתיות, על חשיבה מחוץ לקופסה, ועל זה שראית את הקטע הוא מסטאר טרק, שהקפטן בקרב עם הקלינגונים מכבה את המחשב שלו בהדמיה במבחני גמר באקדמיה. את ראית את זה. ברור. טוב, כל הכבוד לך. באמת. וכנראה שאתה צריך להגיד תודה שהעיפו אותך מהמקום הזה. זה לא היה תורם לך בשום דבר גם ככה. טוב, אז מה את עשית השבוע? שכבת וישבת רגל על רגל? רגל על רגל? מה פתאום? השירות לא נותן לך לנוח לרגע גם ככה. אני עשיתי מלא דברים. המון דברים ש... השתיקה יפה להם, מאוד יפה. ובאמת דברים ממש מסובכים וקשים, אש, ומלא, מלא. ולא אוכל לדבר על זה. אוקיי. היי, אמא, מה נשמע? תקשיבי, אני מצאתי בזה של העיתונים כזה של קופונים? כן, כן, בדיוק. זרקת אותו כבר? איזה בסה. לא סתם, אני בחופשה, והבנק לא ממש נותן לי ליהנות ממנה, אז אני מארגנת כל מיני מבצעים. כן, כן, בשביל זה הקופונים. טוב, בכל מקרה... רגע. תקשיבי שנייה, יש לי ממתינה דחופה, אני כבר אחזור אלייך, בסדר? כן, כן, ביטחון המדינה, זה דחוף. הלו. לא, אני בפירוש ביקשתי את האמבט המפנק לרגליים וקיבלתי מכשיר לחיתוף הסנטר. אוקיי, בסדר, תודה. ועל הדרך תוכלי לבדוק לי גם אם הקרית המנענעת חזרה למלאי? אני חווה לא לנצל את הקופון. תודה, תודה רבה. ביי. את בסדר? כן, סתם חשבתי על איזה מערב שהיה אמור להיות לי היום ומסתיים ב-5:30. שיעור, אני חולה על זה שאתם שניכם כל הזמן ביחד, שתדעו לכם, אולי תתחתנו כבר וזהו. לא נראה לי. זה לא ממש מעניין אותי. טוב. עומר וחנן הגיעו בשער, אז אני מעולמת לי. ביי. ביי, אוש. אני לא סובלת אותה, שתדע לך. נו, אז מה שמעתי שהעיפו אותך מהפנימיית אוש בשוויץ? מה קרה? לא הצלחת לעשות סקיבות שלך בלי להתעלף? מצחיק. נו, אז מה קרה? זה באמת מעניין אותך? לא, אבל תן לי לשחק אותה שאכפת לי. אז ככה. It's not Major Tom? It is.
He's trying to escape. וואו, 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 אתה מוכן בבקשה לתמצת לי את כל הסיפור הזה? ובלי כל האנגלית זה unbearable. קיצור, תפסתי את אחד המפקדים, בורח מהבסיס בלילה. וואו, הלם קרב. רגע, אם הוא זה שברח מהבסיס, למה אותך העיפו? כי אסור להחזיק מכשירים סלולריים בפנימיה. זהו? זה כל הסיפור? שוב, אני רוצה את 5 דקות שלי בחזרה, אוקיי? זה אחד הסיפורים הכי משעממים ששמעתי בחיים שלי. נשבעת לך, פעם הבאה ששואלים אותך למה אהבת מהפנימיה, עדיף כבר שתמציא איזה סיפור ולא תספר את הסיפור מוות הזה. הבנתי. סליחה? מה, אתה לא רוצה לשמוע מה עבר לה השבוע? לא. דידי, רק שתדע לך שאתה לא היחיד שעבר כמה דברים קשים. מה קרה? שעבר ציפורן? חס וחלילה, אל תגיד כאלה דברים. אז מה קרה? עזוב, אתה לא רוצה לדעת. נכון. אתה תהיה בהלם, אוקיי? אתה תמות במקום. אתה לא תאמין שאלה החיים עצמם. נו, דברי כבר. אוקיי, אני נפרדתי עם המורניות. מה זה? בדיוק, נפרדתי מהם. סגרנו את הבסטה, הרזנו את הכל, פיניטו לגרנדיה. זהו, נגמר. ואם חשוב לך לדעת מי נפרד ממי, אז זו אני שנפרדתי מהם. את נפרדת מהחברות שלך. כן, הם לא ישירו לי ברירה. בקיצור, אני לגמרי רואה את עצמי בתור זמרת. כן, גם אני. מה גם את? מה את קשורה? חשבתי על זה, וגם אני רוצה להיות זמרת. שיעור, למה את תמיד נדחפת? אני אמרתי שאני רוצה להיות זמרת עוד הרבה לפני שאת אמרת, עוד שהיינו בגימל. בבית. בגימל. וחוץ מזה, את תמיד אמרת שאת יכולה להסתפק בלהיות סתם סלב בלי כישרון אמיתי, כמו זאת עם האינסטוש. מורן אומרת שאני פי 1,000 יותר טובה ממנה. מורן לא מבינה כלום מהחיים שלה. חוץ מזה, לי קוראים שיר, את מבינה? אפילו השם שלי הוא מוזיקנטי. היא אמרה שתגידי את זה. מה היא אמרה? מה שאמרת. מתי היא אמרה את זה? אתמול. רגע, דיברתם עליי בלי שהייתי שם? כן, היינו בקניון. בלעדיי? אתה קולט? כן, טוב, שחברים שלי מחכים לי? דש לעומר. מתכוונת דש לעומר וחנן. לא, אני מתכוונת דש לעומר. או, הנה אריק. יריק, למה אריק? נו, ספר קצת איך היה. מה יש לי לספר? מה זאת אומרת? הטיסו אותך לפנימייה צבאית של האיחוד האירופי בשוויץ, ואתה שואל מה יש לך לספר? נו, זה היה כמו טירונות כזאת, אני חושב. בני אצולה מכל אירופה. ו? וישנו בתנאי שטח, היינו צריכים לקום למסדרים בלילה ולפנות בוקר. ו? ולרוץ, שכיבות צמיחה, נו. ו? ומה? ולמה העיפו אותך? העיפו אותי, מה זה משנה למה? לא, אימא לב, נתיתי, מה כבר עשית? לא עשיתי כלום. זה משהו פלילי. זה לא פלילי. אז מה? טוב, אבל חשוב שזה יישאר בינינו. זה משהו פלילי. די כבר, זה לא פלילי. נו. זה היה בקרב, וזה היה מאוד ארוך. אחד הימים הארוכים ביותר שאני זוכר. הנסיך מבלגיה נפגע סנטימטר ממנו. מצאתי את עצמי עם הנסיכה יואנה מלטבוביה, לכודים באיזה יער, ומסביבנו מלא חיילים שיורים אחד על השני. דידי, מה אתם ימידו? אני אסור על הברוץ'ה. This is it. It's the enemy. We have to go out of here. Do everything they tell you to do, and don't stop shooting, okay? Okay. Go. זהו, זה לא היה כזה נוראי, זה פשוט היה ממש מצחיק. מסבר שדי ברוסית, זה תני עוד, יואנה שמעה את זה, והתחילה לראות צורות בטירוף כמו חולת רוח או משהו כזה. רגע, אז למה לא העיפו אותה? כי לקחתי את האשמה עליי ואמרתי שאני זה שפיצץ את מייג'ר טום בצבע. מה איתכם? מה איתנו? מה עשיתם בשבוע האחרון? אנחנו? כלום, סתם? כלום, סתם. הכל רגיל. הכל רגיל. אתה בטוח שזה המקום הנכון בשבילנו? כן, נו, תסמוך עליי, אני קראתי על זה בפורום איפה הכי טוב להשיג בנות, אומרים שזה פה. ומסבירים לך גם מה לעשות אחרי שמגיעים? ברור. אוקיי, אז מה עושים עכשיו? רוקדים. רוקדים? כן, נו, תסתכל מה כולם עושים ותנסה להשתלב. חנן? מה? אמרת שאתה אוהב סלסה. את הרוטב סלסה. הלו, חבר'ה. היי, מיכל, מה קורה? הכל בסדר. נו, שמעת מה קרה לדידי? חנן. ברור ששמעתי מה קרה לדידי, הוא יוצאת אותך. גבר. עם כל הכבוד, גם אישה יכלה לפתור את זה. לא יודע מה שם בדיוק לפתור, אבל יצא כלי הגפרור הישראלי.
בכלל, אני שמעתי שהיה שם לא מעט צחוקים ופיצוצים. כן, כן, היה צחוקים ופיצוצים. אפשר לשאלות נושא? למה? אל תצטנע. אתה יצאת ממש גדול מהחיים, רק אני לא מבינה את המדריכה הזו. מדריך. מדריך, מדריכה, זה לא משנה. בואו נשחק סנוקר. דידי? תודה רבה. שלום לכולם. דידי, בוא רגע, אני צריכה לדבר איתך. מה, עכשיו? אבל אני עם חברים. טוב, בואי. אז מה קורה, מיכל? איך את מרגישה? את היית חולה כל השבוע? מאוד, מאוד. היי, מה? כן, בדיוק סיימתי. אבל את לא מבינה, הם הביאו לי פה קופון לחנות של נעלי ספורט. לא, אני לא חולה, אני יכולה להפסיק מתי שאני רוצה. חולה, חולה? מאוד, מאוד, מאוד. מה איתכם? מה איתנו? עשית משהו מעניין השבוע? לא, כלום, סתם. כלום, סתם? הכל רגיל. הכל רגיל. הכל רגיל. היי, כן, הייתי שמחה להפסיק, אבל קיבלתי עכשיו קופון למועדון סלסה. דידי, אני לא מסכימה שתעשה לי ככה. מה את רוצה שאני אגיד לך? דידי, אין לי זמן להצגות שלך. למה חזרת לפני הזמן? אבא לא סיפר לך? לא, אבא לא סיפר לי, כי אבא עסוק בלתקן את כל האגף הצפון-מערבי של הארמון. מה קרה לאגף הצפון-מערבי של הארמון? אבא שלך שרף אותו. מה, הוא אמר לי שהוא עזר לך לתלות מראה באמבטיה. זה מה שהוא אמר לך, שהוא תלה מראה באמבטיה? לא. הוא כן. הוא גם שרף את כל האגף הצפון-מערבי של הארמון. דוקטי, את זוכרת שאמרת לך שהמראה פה עקומה? כן, אני יודעת, אני כבר 3 ימים מתקשרת למיכאל, לא עונה לי. תעזבי את מיכאל, הוא נסע לרמות. שי, תעשה לי טובה, אתה אל תיגע בזה. סליחה, זה שאני מלך, לא אומר ששכחתי איך תוקעים מסמר בקיר. גם לפני שהיית מלך, לא ידעת לתקוע מסמר בקיר. בסדר, בסדר, טוב, בסדר. את יודעת שמצאתי את הארגז הישן, זה שהיה בנווה צהל, בבוידן, עם המקדחה הפנאומטית החדשה. תקשיב לי טוב, אישה, אני יודעת שרק צרות יצאו מזה, אם חס וחלילה מישהו עוד עלול להיפגע. וכמו שאני מכירה אותך, זה יהיה אתה. כי אם יש משהו שיכול להיהרס, אתה תדאג שזה ייהרס עד הפירור האחרון שיהיה. אישה, אני הולכת, אל תיגע בזה, טוב? האגף הצפון-מערבי של הארמון נשרף והוצף. הוא היה נראה כמו חלק מסט צילומים של הטיטניק. איך מזה נשרף כל האגף? את זה תשאל את אבא שלך. מה שאני יכולה לספר לך זה שכבר כמה לילות אני ישנה באליזה בגין. זה מאוד לא נעים לי שהיא מסתכלת עליי ושופטת אותי לחומרה. עכשיו תורך. תורי מה? למה חזרת? האמת היא מה שלא העיפו אותי. אז מה קרה? אני רציתי לחזור. התגעגעת? אפשר לומר. שאני מתה עליך, בן המועדה. היי. So you're really gone? Yes, I'm sorry. I hope it's not because something I did. No, no, it's not something you did, it's something I did. Thank you.
what happened? I'm sorry, I can't. Why? עזבי, את לא תביני. היית צריך לחזור רק עוד שבוע. מלכי, כמו שדרשת, ביררתי למה העיפו את דידי מהפנימיה. למה? מלכי, כמו שדרשת, יש לי תשובות מדוע העיפו את דידי. את דידי? דידי? למה אמרת שעשית משהו אם לא באמת עשית? ומה עשית אם לא עשית? זה היה טוב. למה לא שבשבת? זה היה מצחיק. האמת שיצא לי קצת לענות מעבודת כפיים השבוע. אבא, מה עשית? ספר קצת איך היה. לא משנה, העיפו אותי. מה? זה הטקסט? מה אתה עושה ככה? אני לא רוצה שתעשה לי ככה. סליחה. שאני מתה עליך, בן המועדה.